ברשת, תוך הצגת קמפיין Head Start, מי שלא יודע, זה פלטפורמה של מימון המונים. אתה כיזם או ככל אדם פשוט יכול להעלות איזשהו קמפיין שלך לרשת, לפלטפורמה של Head Start, ודרך מימון של המונים הם ממש מממנים אותך, נותנים לך כסף עבור הפרויקט שלך דרך המימון, ככה אתה יכול להגיע ליעד שאותו קבעת. במערך שיעור דיברנו על איך באמת לממש פנטזיה למציאות, הראינו להם גם קליפ של יוטיוב על כל מיני אמנים שהצליחו בזכות. אנחנו בחרנו בנושא אלימות ברשת, בעצם בריונות ברשת, ואנחנו התחלנו את השיעור בסרט, סרטון, נעלה אותם לרשת החברתית ולמה זה מוביל. אחרי זה כמובן הראינו להם מצגת, הסברנו מה זה בעצם בריונות ברשת, וביקשנו גם מכל אחת אם יש לה איזה סיפור אישי או משהו שהיא מוכנה לשתף אותנו. עשינו בעצם כרטיסיות עם סיטואציות של אלימות ברשת. בכל סיטואציה מתואר בעצם מצב של מטריד ומוטרד או מטריד ומוטרדת. ובעצם אמרנו להם, ביקשנו מהם קודם כל לנתח את הסיטואציה, לנסות לדמיין מה קרה לפני ומה קרה אחרי. ברוכים הבאים לבית המשפט, אוקיי? תכירו את עצמכם, אתם התביעה, אוקיי? הקבוצה הזו, ההגנה. התפקיד שלכם הוא להגן, התפקיד שלכם הוא לתבוע. קים קרדשיאן שברה את האינטרנט. ראיתי בתחת שלה, נכון? בבקשה. מוכנות? ערב איזושהי מסעדה יוקרתית, ומה שהוא עושה באמירה הזאת, היה לנו גם הרצאה על זה. אפשר להשוות את זה לבנים, אפשר להגיד שקצר. קים קרדשיאן שברה את הרשת, מתחיל עכשיו, הוגשו בפניי. יש לה חשבון אינסטגרם, בין הגדולים באינסטגרם, 52.3 עוקבים, מיליון. ילדות קטנות מכל העולם עוקבות אחריה, יש ערוץ שלם שמתעד את המשפחה שלה במשך כל החיים. היא גרה בבית, המצלמות גרות איתה, היא טסה לתאילנד, המצלמות טסות איתה. היא מודל למיליוני ילדות קטנות. ומה היא עושה? היא מעלה תמונות פורנוגרפיות, היא מעלה את התחת שלה. סליחו לי המילה, כבודה, פתק. לפי התביעה הם בעצם רוצים לתבוע אותה, על זה שהיא חשיפת יתר, דברים כאלה. אני נגד. אני חושבת שהיא אישה חזקה, אישה עוצמתית. אישה שבטוחה בעצמה, אישה היי! שבעצם כל אחד מהמושגים הם יגיעו אליו דרך משחק. היו כאילו 3 שלבים של משחקים. התחלנו בטלפון שבור, של מעגל, הם יושבים כאילו עם הכיסאות כלפי חוץ, בעצם אין להם את האינטראקציה אחד עם השני. ומה שיצא מזה בסוף, בעצם כאילו הגענו איתם למקום הרכילותי ושמשתבש ושזה לא מתחיל כמו שרוצים, לא מסתיים כמו שרוצים. הגענו לעניין של האנונימיות, ששם עשינו סדנה של מסכות. לא אמרנו להם למה המסכות, מה המטרה של המסכות, רק אמרנו להם שכל אחד צריך לעשות מסכה. יצאו כל מיני מסכות, הבאנו את חלק הם לקחו, חלק משלנו. בסוף הסדנה כל אחת ישבה עם המסכה על הפנים במעגל, ודיברנו על המסכה, על הבן אדם, אבל על החזות, על מה שרואים. עסקנו בבריונות ברשת, בגבולות האדומים של חופש הביטוי. התחלנו עם הפעילות הזאת של קטעים בערבית, שהם צריכים לתרגם אותם לעברית. קטעים כאן, כל קבוצה של 2-3 תלמידים, והם מתרגמים את הקטע, מזהים את התופעה, ודנים בה, ומה הבעיה שמדוברת בתופעה, מה הבעיה שמודגשת שם. אלה 2 שאלות. השאלה השלישית, זאת שיכתבו כרזה או משפט הנוגד בתופעה. שיצאו בהודעה לציבור, משהו שנוגד, משהו לדעת מה צריך לעשות. כלומר, נגד הבריונות, אחרי שהגיעו להחלטה שזה בריונות, אז הם צריכים לצאת בהודעה או במשפט כזה שנוגד לבריונות. אחרי זה, יש לנו משחק של זיכרון, עברית, ערבית. כל תלמיד יתבקש לקחת איזשהו משהו קטן, נגיד
איזשהו, ולהכניס לתוך הדפים האלו, דפי פרגמנט, כל מיני קטעים מתוך הסמלים ולייצר בעצם פרופיל. כלומר, הרעיון הוא לייצר, בניגוד נגיד לפייסבוק, על מקומות שהפרופיל הוא הדימוי של האדם, לייצר פרופיל שהוא בעצם יצירת אומנות, שבעצם דרך השימוש בכל סמלי העולם מדברת על רב תרבותיות. לקחנו את הנושא של שימוש נבון ברשת לעניין החיובי שלה, שבעצם אפשר להוציא המון יתרונות ברשת האינטרנט. התמקדנו קצת בפייסבוק, באנו והתחלנו את הבוקר עם משחק היכרות, כולם הוציאו טלפונים, רצינו בעצם שכל אחד יציג את עצמו באמצעות פרסומת שהוא נחשף אליה בתוך הפייסבוק, ואז גילינו שנכנסים לפייסבוק אחת לחודש. משחק היכרות בעצם היה כל אחד אומר את השם שלו, פותח את הפייסבוק ובעצם מראה את הפרסומת הראשונה שהוא נפגש בו בפייסבוק, ואז ראינו שכל אחד מקבל מסר אחר. אני מתעניין בכלבים, אחת מתעניינת בהחלקת שיער, השלישית בסופר פארם. כל אחד הראה לנו פרסומת אחרת לחלוטין, ואז אמרנו, תראו איזה יופי, פייסבוק מכירים אותנו, ונותנים לכל אחד את הפרסומת שרלוונטית אליו. ואז באנו והמשכנו קצת על מידע שיווקי, על איך בונים קמפיין ברשת הפייסבוק, איפה משקיעים את הכסף, בכובע של הצרכן ובכובע של המפרסם. משם המשכנו לדיון. המשכנו שם לדיון שזז מהשיווק ברשת יותר לעניין הסכנות ברשת. מתוך הבנה ששיווק ברשת זה פלטפורמה מאוד גדולה לבני נוער, לילדים, לקהלים מכל הסוגים, ויש גם הרבה סכנות ברשת. ומשם דיברנו על הקשר בין הורים לילדים ברשת, זאת אומרת איך ההורים משגיחים הילדים ומה הילדים מדווחים להורים בתורם שהם עושים ברשת. הפעילות שלנו עסקה ולגרום לתלמידים באיזשהו מקום קצת להתנתק מהרשת ולהתחבר למציאות. וכשעוד דגש היה בעצם דימוי עצמי ברשת החברתית. ניסינו לעורר מודעות לזה שאם ברשת החיים של אחרים נראים הרבה יותר טוב משלכם, זה לא בהכרח כך. אז הם באמת, אחת מהפעילויות הייתה שהם כל אחד יסתכל בסמארטפון שלו ובחר תמונה שהוא העלה, או באינסטגרם או בפייסבוק, באיזושהי רשת שהוא העלה אותה, והיא משקפת משהו אחר ממה שרואים.